אנחנו נמצאים עכשיו בספר אלגברה וגיאומטריה, גיאומטריה ג', הגל השני, Easy Way. אז כאן יש לנו בעצם את דני, שהוא בונה רקטה פרימיטיבית שמורכבת מגליל ובקצה הוא חרוט, שרדיוסו כרדיוס הגליל. מה זה בעצם אומר? משום מה, דני בעצם בנה רקטה. הרקטה הזאת מורכבת מגליל ומחרוט. כלומר, זה מה שמרכיב את הנפח של הרקטה. רקטה, כולל הנפח שלה כמובן, שווה לנפח הגליל ועוד נפח החרוט. זה בעצם מה שידוע לנו בשלב הזה. מה אנחנו בעצם יודעים? שהוא בעצם רצה שהרקטה הזאת תעוף למרחק גדול יותר, ולכן הוא הגדיל את הרדיוס פי 3. עכשיו, אם הוא הגדיל את הרדיוס פי 3, מה בעצם קרה? כדי לדעת את זה, נצטרך לחזור לרגע על הנפח של הגליל, על הנוסחאות לנפח גליל ולנפח חרוט. זו הנוסחה לנפח גליל. פאי 4 ריבוע כפול h. זו הנוסחה לנפח חרוט. פאי 4 ריבוע כפול h לחלק ל-3. דומה, אבל לא זהה. זוכרים את האיזי טיפ מהשיעור? בצורות עם שפיץ נחלק ב-3 את הנפח. זה מה שמייצר את ההבדל בין נפח חרוט לנפח גליל. מה בעצם קורה אם אני מגדיל את הרדיוס פי 3? בואו נסתכל על זה. אם הרדיוס גדל פי 3, אנחנו יכולים להגיד שהנפח של הגליל גדל פי 3 בריבוע. שזה בעצם 9. במקביל, אנחנו יכולים להגיד את זה גם על החרוט, כי גם בו יש בעצם את הביטוי 4 ריבוע. מכיוון שהרקטה שלנו מורכבת בעצם מגליל ומחרוט, שכל אחד מהם גדל בנפח פי 9, אנחנו יכולים להגיד שהצורה כולה גדלה פי 9. ולכן התשובה שלנו פה תהיה תשובה מספר 3.